לימוד לקראת פסח, 30 יום קודם החג, עוסקים בהלכות החג. כפי שהרבה אנשים, אמרתי להם הרבה פעמים בתור מילתא דבדיחות, הרי הדיוק הוא שהם מתחילים בפורים. אז הרבה חומות של פסח צריך לתלות אותם בזה שהם לא ניתנים להשגה בדעת. הם כנראה הגיעו מאותה התחלה דרשת הלכות של פסח בפורים. אבל דווקא הנושא הזה פחות קשה להבנה. אז באמת אנחנו נתחיל בנושא הראשון של ביטול חמץ, זה בדיקת חמץ. נושא יחסית, פעולה יחסית פשוטה, אבל היא בעצם מקיפה את כל ההתנהלות עד רגע הכניסה של פסח. אז בעצם, נתחיל בעצם, אני לא אגע, למרות שהיה צריך, אני לא כל כך ברור לי איפה ירחיבו על זה, אבל צריך מתישהו להרחיב על הנושא של מה בדיוק נקרא החמץ. אני לא נכנסתי לזה, אולי תדרשו ממי שיעסוק במחירת חמץ קצת לזקק את זה יותר, אבל זה בגדול, בתורה אנחנו רואים שיש שני לאווים מיוחדים בהלכות פסח, כן, שזה הלאו של לא יראה לך שעור ולא יראה, לא יאכל חמץ, לא, כאילו, בוא נקרא את זה בשון הרמב"ם, בסדר? החמץ בפסח אסור בהנאה, שנאמר לא יאכל חמץ, לא יהיה בו היתר אכילה, והמניח חמץ ברשותו בפסח, אבל פי שלא אכלו, עובר בשני לאווים. שנאמר לא יראה לך שעור בכל גבוליך, ונאמר שעור לא ימצא בצעכם, ואיסור החמץ ואיסור השעור שבו מחמצין אחד. זאת אומרת, האיסור להחזיק חמץ בבית, לא מדבר על האיסור אכילת חמץ, יש לו שני לאווים, כשבגדול שעור לכאורה זה לא חמץ, חמץ זה לכאורה בצק שהחמיץ, שעור זה מה שגורר את החמץ, אבל אנחנו בעצם השוו את שתיהם אחד לשני, ובעצם כל איסור ההשעיה של חמץ הוא בשני לאווים. שבגדול מה החמץ שאדם עובר עליו בבית, אומר בלי להיכנס לשאלה של חמץ נוקשה וכל השעות האלה שלא לא הספיק לגעת בהם, זה באמת חמץ שנחשב שלו. כן, וזה מה שהרמב״ם כאן במקור השני שבתי לכם אומר, חמץ של ישראל אם הניחו ברשותו, אפילו תמיין ואפילו בעיר אחרת ואפילו מופקד בידי גויים, הרי זה עובר משום לא יראה ולא ימצא. כאילו אי אפשר באמת לתת את החמץ שלך לגוי או לא לראות אותו, זה כאילו לתמין, לכאורה זה אומר, אסור לראות, אז נתמין את זה, נחביא את זה ואז זה לא נראה. אז בעצם גם על זה עוברים משום בעל יראה ובעל ימצא. אבל מה לא עוברים? חמץ של הקדש או של גוי, שהיית ישראל, אפילו היה אמא בבית, הרי זה מותר מפני שאינו שלו. בעצם אנחנו קוראים את התורה, נראה לנו אסור לראות חמץ, אז אם אתה רואה גוי הולך, בא אליך ערבי עם פיתה הביתה, זה בסדר, מותר לו להיות עם פיתה בבית שלך, אתה לא עובר על שום דבר. מתי אתה עובר? כשהחמץ שלך נמצא. אתה צריך לראות אותו, אתה לא צריך לראות אותו. כי יש כאן איזשהו משהו שבעצם הרעיון הוא להוציא מאיתנו את כל החמץ שנדבק בנו, ששייך לנו. בעצם אם מוציאים את זה להיות שייך למישהו אחר, זה כבר פותר את הבעיה. וזה בסיס מסוים למחירה לגוי, שבעצם זה לא יכול להיות שלך, אבל זה, אני אומר, יעסקו בזה מפרן. אבל אומר המשך הרמב״ם להזהיר, בכל זאת, למרות שבעיקרון חמץ שהוא לא שלך מותר לך לראות, בעצם אין איסור ראייה של חמץ, אבל צריך לעשות מחיצה גבוהה סעד טפחים מפני חמצו שגוי שם יבוא להסתפק ממנו. בעצם תמיד יש בחמץ גם את החשש, יש את המצד אחד, ואנחנו נראה את זה בדיוק בדיון של הביטול והביור, מצד אחד הדרישה שלא יהיה לך, שזה תהיה מנותק, שאנחנו נהיה מנותקים לגמרי מהחמץ, מצד שני יש גם את החשש שהם יאכלו, וזה איסור לפני עצמו. גם אם אנחנו נחליט שביטלנו והצלחנו להתעלות מהחמץ, אם נאכל אותו זה לא יפתור את הבעיה. כלומר, אם גוי נכנס אליך עם פיתה וגם אכלת ממנה, זה כבר כן בעיה. ולכן בעצם הסוגיה של לא ייראה ובעל ימצא הוא סוגיה עצמאית מסוגיית האכילה. מצד שני, יש לה כולה קצת לסוגיית האכילה, והיא קצת מקלה הרבה פעמים על נושא איך מה צריך לנקות, שבעצם בכזית עוברים על בעל ייראה ובעל ימצא. באכילה, אדם שאכל כלשהו חמץ, הוא בעצם עבר על איסור חמץ. כלשהו, לפחות זה בתערובת, או מדרבנן, אבל בגדול אנחנו אוסרים כל דבר, בכל מגע, אפילו הכי קטן עם חמץ. זאת אומרת זאת, בבעל יראה ובעל ימצא, כשהוא כזית, אם לדוגמה, מתחת למיטה של בן אדם מוצא איזה חתיכת ביסקוויט קטנטונת וזה, אז הוא לא צריך לפחד, הוא לא עבר על איסור בעל יראה ובעל ימצא, כי בעצם זה צריך באמת שהוא כזית. אני לא אגיד, התיאור הכי מפורסם שאוהבים לצטט כדי להראות את המשמעות של זה, זה שבהלכות, במקרה של פסח שיוצא בשבת, שנה זה לא יוצא, שנה שעברה זה יצא,
בערב פסח שיוצא חל בשבת, אז מופיע בשולחן ערוך, שפעם לא היו יכולים להוציא החוצה, לא היה עירוב בחוץ, אז מה היו עושים עם החמץ שנשאר מהסעודה המפסקת? היו זורקים על הרצפה ודורכים על זה ונותנים לחיות לאכול איזה או משהו כזה, וזה כבר היה מועיל לנו. זה מועיל גם מצד הביטול, גם מצד זה שזה כבר בדרך כלל, כאילו, וזה פירורים, כאילו רואים שמתייחסו דווקא לפירורים. בעצם המציאות, אז לכאורה השאלה, אז טוב, אבל כולם יודעים שהם נקים ומחפשים כל פירור וכל דבר. זה לא בא להוציא את הערך בדבר הזה, אבל זה כן בא להוריד קצת הנרבים. זאת אומרת, אדם לא צריך בבדיקת חמץ לפחד שמא ימצא איזה פירור של חצי ביסקוויט, של חצי ביסקוויט, טוב, חצי ביסקוויט זה נראה לי עדיין פחות נקדאית, אבל פירור קטן שהוא לא מצא והוא עבר על האיסור. אבל כן, צריך בעצם להיפטר מכל החמץ, זה כאילו חלק מהמצווה הזאת של השבתה. שאני אגיד, זה לא רק מצוות לב, אני לא ציטטתי את זה ברמב"ם, אבל בפרק שני הוא פותח בזה שיש מצוות עשה. ואני רוצה לדבר עליה באופן ספציפי, כי בעיניי היא חלק מהמכוונה של הלכות בדיקת חמץ. יש מצוות עשה להשבית את החמץ. איך משביתים את החמץ? לכאורה זה מה שעושים בבדיקת החמץ. שבתורה כתוב, כן, אני אקריא את זה בלשון הרמב"ם, לא הבאתי את זה לכם, זה בפרק ב' הלכה א', ניצא את עשה מן התורה להשבית החמץ קודם זמן איסור אכילתו, שנאמר ביום הראשון, תשבית עשור מבתיכם. זאת אומרת, בנוסף לשתי הלבים, יש מצווה, ואם מה שאנחנו עושים בעצם במעשה הבדיקת חמץ, אנחנו בעצם באים לקיים מצווה. אנחנו לא סתם אומרים, אשר כדי שם מצווה וציווה, אנחנו בעצם מקיימים בזה את המצווה של ההשבתה לקראת הפסח. כלומר, לא רק שיש לב שהוא נפרד מהאכילה, יש גם מצוות עשה של לבצע את ההתנתקות הזאת, את ההשבתה הזאת מהחמץ. עכשיו, מה השאלה הגדולה זה המתח שיש בין שתי חלקים של אותה מצוות השבתה. חלק אחד זה מעשה הביטול, כן, ומישהו כאן להתלהב בזה, כי באמת הביטול זה איזשהו משהו שהוא שם את זה בעולם הדעת, ויש את מעשה הביור, שזה בעצם, או יותר נכון, הבדיקת חמץ, אבל בעצם זה הבסיס של הביור חמץ, וזה שתי פעולות שעושות אותו עבודה. זה בעצם מה שהגמרא מחדשת לנו. הגמרא אומרת ככה, אמר לו רב נחמן בר יצחק, תניתו, הכל נאמנים על ביור חמץ, אפילו אנשים, אפילו עבדים, אפילו קטנים, כאילו בעצם יש נאמנות, אפשר לתת גם לעבדים גויים, גם לקטנים, אנשים זה שאלה טובה מה הם עושים שם, זה לכאורה יש להם נאמנות מדין אחד נאמן בייסורים, אבל הירושלמי דן בזה קצת, אבל בכל מקרה, בעצם יש נאמנות, זה לא אומר, אם זה דין דאורייתא, כשאנחנו שולחים ילד, רוצים לקיים קצת דאורייתא, אנחנו לא יכולים לתת לילד לעשות את זה. ולכאורה, לפי פשט הגמרא, מותר לתת לילד לעשות בדיקת חמץ. אז שואלים למה? אחרי במה הסקינה דמוחזק דלא בדק, וכאמרה אני בדקינה, כאילו מגיע ילד, אומר אני בדקתי את הבית הזה, אז הבית הזה בדוק. למה נאמן הילד, אם זה מצווה מהתורה של השבתה וכו'. אז אומרים, מה דתם הלא ליאמנו רבנן? כמה שמה, כיוון דבדיקת חמץ מדרבננו, דאורייתא בביטול בעל מסגלה, האמינו רבנן מדרבנן. זאת אומרת, אומרים לנו חידוש גדול, שבעצם יש מושג, אפשר לקיים את כל ההשבתה, את כל בעל יראה ובעל ימצא, באמצעות הביטול. יש בעצם אפשרות חלופית. אני אומר, זה אפשרות חלופית. פשט הגמרא היה נראה שבדיקת חמץ במהותה היא דרבנן. אבל אם קוראים את הגמרא, לפחות ככה רואים שכל הראשונים כמעט קראו את הגמרא, זה להגיד, ביור חמץ זה לא דרבנן, ביור חמץ זה דאורייתא. אבל הפתרון של לעשות את זה דרך בדיקת חמץ ולא דרך ביטול חמץ, הוא דרבנן אם אתה עשית את הביטול. אם לא עשית את הביטול ובחרת ככה לקיים את המצווה מהתורה, אז זה הופך להיות דאורייתא. זה מה שבעצם הר"ן אומר. אם יעשו רק בדיקת חמץ, זה יהיה דאורייתא. אבל אם יעשו גם ביטול וגם בדיקה, זה ידי רבנן. אבל השאלה הגדולה היא, למה ביטול עובד? מה זה הדבר הזה? כאילו אם בן אדם יש מצווה לא להחזיק תועבה בביתו, אז הוא יחליט, אני מבטל את התועבה, זהו, כבר לא תועבה, אז אני יכול להשאיר את זה בבית. לכאורה זה לא הגיוני, אם לפני רגע אמרנו שיש איסור להימצא, ויש שתי לבים ומצאת עשה להשבית, אז למה הביטול הזה עובד? זה אחת השאלות, זה חקירות שדן בראשון, לכאורה אין לה הרבה נפקמינה, אבל אני חושב שהיא נותנת הבנה עמוקה למצווה הזאת, או למצווה הזאת העצמאית שדיברנו עליה. אז באמת, הרמב״ם הוא לכאורה ניטרלי, בואו נראה את זה דרך התוספות, ואז נחזור לרמב״ם, במקור ה', התוספות מביאים את רש"י, אומרים פרש בקונטרס, מדכתיב תשביתו, ולא כתיב תבערו, על מה השבתה בלוי.
כלומר, רש"י דורש מפי הגבורה, לוקח לנו את הפסוק, אומר, בפסוק כתוב שיש מצוות השבתה. השבתה זה לא מושג של לחלות, זה לא לבאר. זה להשבית, מה זה להשבית? כמו שבת, שאתה בעצם, בעצם לא נוגע בזה, לא מתעסק עם זה. ואז בעצם אומר, רש"י, זה המקור לרעיון הביטול, שזה באמת דרשה מופלגת, שבאמת לקחת דרשה מהתורה ולהגיד את זה. התוספות לא מתלהב מזה, כאילו ריב התוספות, ואומר, ריד המדיורייטה וביטול והרסג מטעם, כן, אני לא הרחסתי את זה, אבל התוספות מבין כמה ראיות שהשתמשו בביטוי השבתה בגמרא למצוות ביור. כלומר, זה לא נכון להגיד שמצוות התורה היא ביטול, אלא אומר התוספות, מטעם דמאחר שביטלו והפקר ויצא מרשותו הוא מותר. בעצם מה אומר התוספות? כשאדם עושה ביטול, הוא לא עושה כאן השבתה, זה לא איזה שבתון, זה לא איזה ניתוק מהדעת, זה הפקר. כשאדם מפקר את זה, הרי אמרנו שאסור שיהיה לו אצלו בבית, אז אסור לו שיהיה שלו, אז אין לו. כשהוא נכנס לפסח אין לו חמץ, כי הוא הפקיר את כל החמץ שיש לו. זה בעצם החידוש של התוספות. הבעיה שהחידוש הזה נשמע טוב, אבל יש בו כמה קשיים גדולים. כי סתם כך הפקר לא עובד ככה. כשאדם רוצה להפקיר, אני אומר, שנה הבאה נראה את זה באוצר בידים כשיהיה בדיוק בערב פסח, כשאדם רוצה להפקיר, מה הוא צריך לעשות? צריך לקרוא לשלושה אנשים, או לפרסם את זה שהוא הפקיר, ולשים את זה להוציא את זה מרשותו, ויש דעות שהפקר נתפס רק אחרי שבן אדם בכלל זכה בזה. כלומר, בעצם איך אפשר להגיד שזה שישבת בלילה, אמרת לעצמך, מלמלת את המילים האלו, הפכת להיות הפקר? אז זה לא שרבנו ארי לא התלבט בזה, אז הוא אומר, ועד האמרים בנדרים הפקר בפני שלושה, מדורייתא אין צריך, מחדש שריר חידוש גדול בהלכות הפקר, שבעצם הפקר עובד גם ביחיד, גם בן אדם לתוך עצמו, שאמר את זה בעצמו, ברגע שבדעת, בעצם הפקר זה פעולה שנעשית בדעת של הבן אדם, והפרסום זה רק כלי לבחון את ההפקר הזה או משהו כזה. לכן הוא אומר, מדרבנן באמת צריך להפקיר בפני שלושה בדרך כלל. על בדאורייתא מספיק אחד, ולכן זה עובד כאן בביטול חמץ. עכשיו, הרמב״ם, כאילו כמו שדילגת אליו ונחזור אליו, הוא בעצם לא נכנס לשאלה הזאת לכאורה. הוא אומר, מהי ההשבתה הזו אמרה בתורה? שיבטל החמץ בליבו ויחשב אותו כאפר. וישים בליבו שאין ברשותו חמץ כלל. זאת אומרת, רואים שהוא לא מזכיר כאן את ההפקר של התוספות, הוא גם לא מזכיר מדרש, כי הוא לא דורש את התורה כאן, ולכאורה צריך להבין, כן, ושכל חמץ שברשותו הוא כאפר, וכדבר שאין בו צורך כלל. אני אגיד מה, אני חושב שבעצם ברור שיש כאן משהו דומה לרש"י, ראיתי אצל הרב רבינוביץ' שהוא הביא לדרשה אחרת, אם יש דרשה של רש"י, למה להביא דרשה אחרת, אבל הוא מביא דרשה של רבנו מנוח, לא יראה לך חמץ, בתורת חמץ, אבל בתורת אפר יראה. זאת אומרת, האיסור זה שאתה, והרמב"ן גם אומר דברים דומים, זה בעצם, אני חושב שהמקור הזה זה הרמב"ן, זה בעצם שאדם כשהוא מבטל מה הוא עושה, הוא מתייחס לזה לא כאוכל. ברגע שאתה לא מתייחס לזה כאוכל, אין לך חמץ, חמץ זה אוכל. זה קצת מזכיר את דין חמץ נוקשה, שעוד פעם אני לא אכנס אליו, אבל שחמץ, שאדם בעצם גרם לו להיות כאפר, להיות נוקשה, אני יודע, דוגמה טובה תמיד זה קישוטים, או אם יש בבית חיטים כאלו שהם יבשים, או תמונה שיש בה חמץ נוקשה, או דבק, או דברים שהם, אדם לא יכול לאכול אותם, אז נכון, יש לך חמץ, אבל אתה מתייחס אליו כאפר, ולכן זה מספיק. זה בעצם הדרשה, או ההבנה של איך הרמב״ם תפס את זה. אני חושב שאם נסתכלים על זה לעומק, יש כאן אולי באמת איזשהו ראוי קצת, ככה, אני אומר, בעולם המחשבה, שבאמת חמץ כל מהותו זה איזשהו, אני אגיד משהו בדרוש על פסח קצת, בעצם כשמסתכלים על הלחם, זה אחד הדינים, אחד המוצרים בטבע המעניינים, כי מצד אחד, אדם לא יכול לגדל לחם בלי סייעתא דשמיא, כן? בעצם אם מסתכלים היום על החקלאות, שהרבה ממנה מושקעת, בעצם דגן תמיד מושקע, דגן זה תמיד שדות שהם מושקעים בגשם. כאילו אם לא יהיה גשם, לא יהיה דגן. ובמובן הזה, לחם הוא הכי תלות של האדם בקדוש ברוך הוא. צד שני, הדגן הוא כלום. כאילו אם אדם לא יפעל על זה, ולא יחמיץ את זה, ולא יעשה את החמץ, אז הוא לא יהפוך את זה ללחם. זה לא יהיה כלום. זה המדרש המפורסם שרבי עקיבא, כן, על ברית המילה, שבעצם האדם יוצר את הלחם. כשאנחנו מברכים הוא מוציא לחם מן הארץ, זה תמיד איזשהו מין, אגב, הקדוש ברוך הוא מוציא לחם מן הארץ, הוא מוציא דגן מן הארץ. ובאמת הלחם זה איזשהו, הנקודה, החיבור הכי עדין של מה האדם עושה בעולם ומה הוא מקבל מהשמיים. ובאיזשהו מובן,
הנקודה הזאת שהאדם עושה זה ההחמצה. ולכן באיזשהו מקום אולי אפשר להבין שגם הביטול הוא בעצם היכולת של... בגלל זה האדם יכול גם לבטל, כי זה הכל בעצם הפיול... כאילו, מי שעשה את זה הוא זה שיכול לבטל את זה. אני אומר, זה על דרך הדרוש, אבל בפרקטיקה, אחד, הנפקמין על השאלה הגדולה הזאת זה בנוסח. כן, הנוסח שאומרים בביטול חמץ הוא לא, נוסח ש... הוא לא סיסמה, חייבים להבין אותו. הרבה פוסקים כתבו שמי שלא מבין אותו לא יוצא ידי חובה, ולכן יש כאלה שאומרים גם לתרגם אותו. ולכן אם אתה עושה הפקר, אתה צריך לדעת שאתה עושה הפקר, אם אתה עושה ביטול, אתה צריך לדעת שאתה עושה ביטול. אז למעשה, המשנה ברורה כותב להגיד את ההפקר. הוא אומר ככה, בגדול ארי לא מזכיר את המילה הפקר, ונראה פשוט שהוא מבין שעצם האמירה של הביטול היא הכוונה הפקר, לא צריך להגיד את זה. אבל הראשונים אחריו, הרב יימן אותו הראשון שמזכיר את הביטוי הפקר, ואז אם אתם תראו בנוסחים הרבה פעמים כתוב, את הכל חמירה וחמיה דייקה ברשותי, חזיתם לדוח את זה אליה, ואז תמיד בסוגריים, הפקר, כאפרה דערה, אז בעצם ההפקר הזה, האם אומרים אותו או לא אומרים אותו, קשור בדיוק למחלוקת הזאת, אז המשנה ברורה כותב להגיד אותו, כי הוא אומר, מי שחושב שהביטול הוא בדעת בלבד, אז גם יוצא ידי חובה בזה. ומי שחושב שצריך להפקיר, אז הוא צריך להפקיר, ואם הוא לא יפקיר, אז זה לא יהיה, לא יועיל. ולכן המשנה הוא רק כותב להגיד את זה. הרב גם מוצא פטנט יותר יהודי, שלהגיד, בעצם אומרים שלוש פעמים, אז פעמיים להגיד בלי הפקר, ופעם אחת אם להגיד עם הפקר. עכשיו, זה, יש בזה איזשהו קנץ' כזה, אבל אני חייב להגיד שמישהו אמר לי על זה, אני אומר, במחיית חמץ זה ממש, הרבה עוסקים במחיית חמץ בשאלה של שזה יהיה אמיתי, שזה יהיה בדעת שלנו. אז יכולה, מה זה? או שאתה עושה הפקר, או שזה ביטול, מה פתאום לעשות משחק כזה? אני חושב שבשונה מחמת חמץ, שצריך מישהו שיזכה בזה, שהגוי יזכה בזה, אז לכן לא ראוי לעשות את זה בצורה העיקר שמבחינת דתית זה יעבוד ולא מעניין אותנו הדעת. עכשיו אני חושב שהדעת הוא מאוד מאוד מרכזי. כאן אני חושב שאין שום בעיה לבוא ולהגיד, צד אחד, אתה נוסח אחד אמרת לרמב״ם ולרשי, וביטלת את זה בדעת שלך, ונוסח אחד אמרת להפקר, אני לא חושב שזה פוגם בדבר, ולכן נראה לי יצא טובה, יצא של הרב עובדיה. אני רק אגיד על הביטול, באמת שהביטול הוא דבר מאוד חשוב, כן? עוד שאנחנו נדבר על הבדיקה. ביטול כל אחד ואחד בעולם צריך להקפיד לעשות את זה, לא לסמוך על זה שאבא בדק חמץ, והוא עושה ביטול, ויצאנו. כי לאנשים יש חדר בישיבה, יש מקום, אם יש לך חמץ שם ולא בדקו אותו או לא שילבנו בין הדברים האלו, אבא שלך לא יכול לבטל לך. אם חוזרים לכוח של הדעת, אז הדעת היא דווקא משהו שלך. כן, אם הילד שלי זכה בחמץ שלו, לא יודע, והילד זה לא כך פשוט מה הרכוש שלו. אבל נגיד שיש לו מקום פרטי ורכוש שלו, אז באמת אני לא יכול לבטל לו את זה, כי הביטול הוא משהו שהבעלים יכולים לעשות. ולכן חשוב שכל אחד יקפיד להגיד את הנוסח של הביטול, ואנחנו נוהגים להגיד אותו גם בערב וגם בבוקר, זה גם בגלל שבערב אנחנו בעצם אומרים על כל מה שניקינו, אבל אנחנו עוד יודעים שיש לנו חמץ. אז את החמץ הזה אנחנו לא מבטלים בערב, כי אנחנו מתכנים לאכול ארוחת בוקר, אבל את הנוסח, ולפני הביור אומרים עוד פעם, כי עכשיו בעצם מתכוונים לכל מה שנשאר באמצע. עכשיו בעצם הדין, הגמרא בעצם אומרת את הדין שגם מי שביטל עדיין צריך לבדוק. לכאורה למה צריך גם מי שביטל צריך לבדוק? אז כמו שאמרתי, בעצם יש שתי סיבות למה לצריך. א' כל זה תמיד, אנחנו רוצים לקיים כאן את המצווה, אבל כמו שאמרנו, יש כאן שתי לבים ועשה, אז בעצם בבדיקה עושים את מקיימים את העשה, אבל בעצם הגמרא שואלת ככה, אמר רבי יהודה אמר רבא, בודק צריך שבטל. מה הייתה? מה? הנה היום משום פירורים, כאילו הוא שואל, אומר, זה שעושה בדיקה, גם צריך לבטל, למה? הנה היום משום פירורים, אבל לא חושב, הרי כמו שאמרנו, אם נמצא שם איזה חתיכת ביסקווית מתחת למיטה, זה לא בעיה, חתיכה שהיא פחות מכזאי. אמר רבא, גזירה שמה ימצא גלוסקה יפה ודעתי אלווי, כאילו כשהוא ימצא את ההוגה, הוא פתאום יהיה, הביטול לא עבד, ולכן חשוב לבדוק, שלא נגיע למצב שהביטול יעבוד. אז אומרים, מה הבעיה? אחי משכחת ללבטל, שיבטל אחרי שהוא מוצא. דין המשכחת לבטר איסור. כאילו יש בעיה שאי אפשר לבטל את החמץ אחרי שמגיע זמן האיסור. זמן האיסור מתחיל מחצות היום של פסח עצמו, כשחיים תקנו בעצם שעתיים קודם, יש
שתי זמנים, שבגדול צריך לדעת שכל זמן מפרסמים לוחות בערב פסח, זמן סוף זמן אכילת חמץ וכולי, צריך לדעת שזה שווה ערך לסוף זמן תפילה. ולכן לא צריך לחשוש לכל מיני זמנים שאנשים ממציאים. מי שסומך על זמן תפילה בארבע שעות של מגן אברהם, אני חושב שאין שום סיבה לא לסמוך על זה, גם בלעניין אכילת חמץ שזה דרבנן שאתה, אבל בכל מקרה חצות היום זה ודאי זמן שכבר אסור ליהנות מהחמץ. אז אומרים, בעצם החשש הוא שהוא ימצא את ההוגה הזאת אחרי זמן הזה, ואז בעצם יש חווה לבאר, אז הביטול כבר לא עובד. למה? אומרים לנו, דאמר רבי אלעזר, שני דברים אינן ברשותו של אדם, והסען הכתוב כאילו ברשותו. שזו אמירה שאי אפשר להעריך עליה, אבל בגדול, ואלו אין בו ברשות הרבי חמץ משש שעות למעלה, בגדול זה אומר, יש דברים שאדם, מבחינה קניינית, אין לו בעלות עליהם. ובכל זאת התורה מצמידה אותו לבן אדם. כשבו ברשות הרבים אומר, אדם החופר בו ברשות הרבים, רשות הרבים לא נהיית שלו. אז לכאורה, איך הוא יכול להיות מזיק? הוא לא הזיק. אז אומרים, הבור הזה עדיין נקרא על שם בן אדם, הוא לא יכול למכור את הבור הזה, הוא לא יכול לבטל את הבעלות שלו על הבור הזה, אבל הבור הזה הוא שלו, גם אם הוא לא שלו באמת. אתה דבר, בעצם התורה עשתה לחמץ, זאת אומרת, אדם לא יכול למכור, יהודי לא יכול למכור חמץ בפסח, אבל זה נצמד עליו, והוא לא יכול לבטל את זה בעצם. ולכן הביטול לא עובד בשלב הזה. זה קצת מקרב אולי, זה אולי ראייה טובה לרי שביטול זה הפקר, כי אז בעצם השאלה הקניינית מעניינת אותנו, למרות שגם על ההסבר של הביטול אפשר להגיד את זה. אבל אומרים לנו, בכל מקרה, אז למה הוא מבטל בלילה, וניבטל בארבע וניבטל בחמש? כיוון דה לבד לאו זמן איסור ולאו זמן ביור, הוא דין מפשה ולא מבטל, ולכן אומרים את הביטול בלילה, ואנחנו בעצם חוזרים ואומרים אותו ביום, כמו שאמרתי. כשאני לא אכנס למגן אברהם הזה, כי אני רוצה להתקדם, אבל במגן אברהם כאן הבאתי רק אותו כדי להראות שיש דיון בראשונים מה קורה אם בן אדם עשה בדיקה ולא מצא, ובפסח הוא מוצא פתאום חבילת פיתות, בסדר? האם הוא עבר על הלאו או עשה, אז מביא כאן בעצם שתי דעות בזה, ולא עשה ביטול. אז הוא מביא שתי דעות בזה, ובעצם הדעה אחת אומרת שהוא לא עובר, כי אני חושב שזה גם מה שעולה קצת מפשט הגברה כאן, שהוא נמצא גלוקסקה, הוא לא יוכל לבטל, אבל הוא צריך לבאר את זה, הוא לא עבר על האיסור, כי הוא בדק, הוא השבית, הוא עשה את פעולת ההשבטה, אבל בגדול המגן אברהם מביא הזה מחלוקת ראשונים, לא צריך להגיע אליה, צריכים לבטל פשוט החמץ, ולא להיכנס למצב הזה. עכשיו לגבי הבדיקת חמץ עצמה. בכל מקרה, יש חכמים בעצם, אני אומר, אם ניקח את הנוסח של הגמרא, כמו שאמרתי, שמדי רבנן, בדיקת חמץ, אז הרמב״ם מנסח את זה בשפה יותר, כאילו בעצם לא רק הרמב״ם, כאילו מדברי הסופרים לחפש את החמץ במחבות ובחורים ולבדוק ולהוציא מכל גבולו, בעצם חובת בדיקת חמץ היא בעצם תקנה די רבנן. יש תקנה די רבנן, ולכן זה מצווה לכל דבר, זאת אומרת, זה לא שאדם יכול להחליט, אני מבטל על, עשיתי ביטול חמץ, וניקיתי את הבית, אני לא רוצה לבדוק, לא מבטר על הבדיקה, אני לא חושש. הוא לא יכול, כי בעצם יש תקנה די רבנן שמחייבת אותו לעשות את זה. זה לא שאנחנו מגיעים לערב ואנחנו פטורים מזה, אלא באמת חייבים לעשות. אני נקפוץ רגע למקום את זה, אחרי זה אני רוצה לדבר על השאלה של הבדיקה והניקיון. שזו השאלה הגדולה שהרבה מתלבטים בה בימינו, אבל אני קודם רוצה לדבר רק על הזמן. במקום הזה אני הבאתי לכם, השולחן ערוך אומר ככה, היזהר כל אדם שלא יתחיל בשום מלאכה ולא יוכל עד שיבדוק. כלומר, מגיע ערב פסח, ערב בדיקת חמץ, האם מותר לקבוע דף יומי, ללמוד לזה, ואז כשנגיע בלילה נעשה בדיקה, הרי גם ככה, זה דין דרבנן, אחרי כל הדברים האלו. אז אומר השולחן ערוך, לא, אסור לעשות שום דבר, צריך לבדוק בתחילת היום, ואפילו אם יש לו עד לקבוע ללמוד, לא ללמוד עד שיבדוק, ויתחיל ללמוד מבעוד יום, אין צריך להפסיק, והרי מה חולק עליו ואומר שצריך להפסיק. כשבמקום, אני לא, בקביפת הקיצור הזמן, לא הבאתי לכם את הסוגיה בגמרא, זה דיון בגמרא. הבעיה בגמרא אומר שאסור לקבוע לימוד בערב, ב-13 בערב, של בדיקת חמץ. עכשיו, הבאתי לכם קצת מהרב רבינוביץ, ג'ון שואל, אומר, אני לא מבין את זה. יש חלילה שלם לבדוק. למה לבטל תורה? למה הרבה פעמים גם באמת מתבטלים? אדם יש לו דף יומי, סיכוי שילמדו דף יומי אחרי בדיקת חמץ, שכל אחד גומר בזמן שלו, זה לא הצליח, הרי גם ככה זה דין, יש לך את הזמן. אז באמת, הוא מדייק ככה מלשון הרמב״ם, שהרמב״ם אומר ככה, והם קובעים מדרש בסוף יום 13, וכן החכם לא יתחיל לקרות בעת זו, שימשך וימנה בדיקה בתחילת זמנה.
הרמב"ם מדגיש שיש חובה בעצם לבדוק חמץ בתחילת הזמן. אז הרב רבינוביץ' כאן מביא מירושלמי דין מעניין, שבעצם אומר, מכיוון שבתורה מצוות השבתה, זה מצוות השבתה ב-14, היא בעצם מתחילה בכניסת היום, בעצם תחילת מצוות ההשבתה, ולכן גם אם אדם בודק לפני, זה לא בדיקת חמץ, זה בדיקת חמץ לעניין שלא יהיה לו, אבל לא מברכים. בעצם מתי מברכים על בדיקת חמץ? רק אם בודקים בערב, ממש אור ל-14, כאילו ממש בכניסת היום, ובעצם יש, כאילו, מבין שזה אולי היסוד של דברי אביי שאסור לקבוע לימוד, שבעצם זה אסור לדחות את הבדיקה. הבדיקה חייבת להתחיל בתחילת הערב, ולכן זה הנהגה טובה, למרות שהרבה אנשים לא מקפידים עליה, שבאמת לעשות בדיקת חמץ, צאת הכוכבים לעשות בדיקת חמץ, לא להגיד טוב, יש לי את כל הלילה, מתי שבא לי אני אבדוק, אלא באמת יש חובה לבדוק בזמן. עוד פעם, אם מי שלא בדק בזמן, בודק כל היום, אפילו בודק עד כניסת, עד פסח, ואם לא בדק עד פסח, אז בודק בפסח עצמו, שהכל גם בברכה, כי מצוות ההשבתה היא כל הפסח. אחרי פסח כבר אין מצוות השבתה, ולכן כבר אין ברכה, למרות שגם אז אמרו לבדוק.